היי, שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אני מכין עוגת פאג' נהדרת, מתכון של עדי קאופמן, הבלבוסטה במטבח. כל המתכונים שלה נהדרים, בואו נצא לדרך. בקלחת אני מחמם 100 גרם חמאה חתוכה לקוביות, ואני מצרף אליה רבע כוס שמנת מתוקה ומביא את החמאה להמסה. רק רגע, כאמור מצרף רבע כוס שמנת מתוקה. לאחר שהשמנת נמסה אני מוסיף את השמנת והחמאה ל-200 גרם שוקולד מריר שחתכתי לקוביות, ואני ממיס ביחד. אם זה לא מספיק חם תכניסו למיקרו, אבל בעיקרון זה צריך להמיס את השוקולד. אפשר להשאיר את זה גם כמה שניות בפנים, אז השוקולד ימאס, לא תצטרכו להתאמץ. אבל שוב, אם זה לא עוזר אז תכניסו למיקרו. לאחר שהשוקולד נמס ועשיתי שימוש במיקרו, זה היה עוד דקה במיקרו, אז אני מוסיף 3 ביצים גודל מדיום, ואני מקציף אותם פנימה עם מקצף. עד שהן מתמזגות בתערובת, מעניקות לנפח ונעלמות כמובן. ספוג גם השוליים. אחר שהביצים התמזגו, נוסיף 3/4 כוס סוכר ומערבב אותו גם פנימה. סליחה, 3/4, 2/3, סליחה. ולאחר הוספת הסוכר נוסיף גם קורנפלור, 2/3 כוס קורנפלור, ואני עובר למרית, ספטולה, תקראו לזה איך שאתם רוצים, כי אחרת זה הכל היה נדבק לי לקצף. מערבב עד שכל הקורנפלור נעלם. אוקיי, אנחנו ממשיכים, הקורנפלור כבר בפנים כמו שאתם יכולים לראות. אני יוצק את זה לתבנית פיירקס קטנה משומנת. עדי עשתה את זה בתבנית גודל 20x20, תבנית הזאת משהו כמו 30x12x13, משהו כזה, ככה שזה אותו דבר. הדלקתי תנור לחום של 150 מעלות, 160 מעלות, לא על טורבו, כי הטורבו ייבש לנו את העוגה. לא מוותר על אף פיסה מהקרם, הכל ייכנס פנימה. זה לא עוגה גבוהה, לכן חשוב לי שהכל ייכנס פנימה. אפשר לשטח מעט. עכשיו זה נכנס לתנור למשהו כמו רבע שעה. מה שצריך לקרות זה השוליים צריכות קצת להתרחק מהתבנית, משולי התבנית, וצריך לעקוב אחרי זה. החלק הפנימי היה עדיין נוזלי, אבל השוליים התגבשו והתרחקו מעט מהתבנית. אבל בערך רבע שעה תהיו צמודים לתנור, כי אחרת היא תתייבש לכם. בעוד הפאג' בתנור, מה שאנחנו עושים, אנחנו מכינים עוד ציפוי מושחת מעל, אם זה לא מספיק מושחת ככה. יש לי כאן 100 גרם
שוקולד מריר, שוב חתכתי לקוביות, וחצי כוס שמנת מתוקה, ואני מכניס את זה למיקרו לבערך דקה, דקה וחצי, עד שהשוקולד ימאס. אוקיי, העוגה יצאה מהתנור, כעבור 20 דקות אתם רואים את השוליים שהם מוצקים, האמצע הוא מעט רוטט, אבל זה בסדר, ככה זה צריך להיות. תנו לה להתקרר מעט, עכשיו אנחנו נטפל ברוטב, בקרם. אוקיי, אני מכין עכשיו את הקרם, הכנסתי את זה למיקרו, כמו 100 גרם שוקולד וחצי קופסה של שמנת מתוקה. נמיס ביחד עד למסה מלאה. המסתי וכעת אני יוצק את זה על העוגה. זה היה חצי כוס, לא חצי קופסה, סליחה. העוגה התקררה מעט ואני יוצק את הרוטב החם עליה. זה בעצם גנש, גנש לכל דבר. מפוזר אותו עכשיו בעדינות. לפני כל שטח העוגה. וכעת אני נותן לזה להתקרר לגמרי בטמפרטורת החדר. אחר שיתקרר נמשיך. אחר שהעוגה הצטננה לחלוטין, לוקח נייר ניילון נצמד, עוטף אותה ומכניס אותה למשך לילה למקרר, או לפחות לשלוש, שעתיים שלוש, אבל רצוי לילה במקרר, הכל יתמצק, יתחבר, ובבוקר נראה איך יצא לנו. תראו כמה שהיא עסיסית, כל כיוון שתסתכלו, תענוג אמיתי.